אנחנו בסימן ריש קפה בדיני ברכת שהחיינו. עכשיו אנחנו מתמקדים בפירות. ראינו שכל הפוסקים, הרשב"א והראשונים וגם האחרונים, מביאים את הדברים שלמעשה ברכת שהחיינו על פירות היא פירות ירקות רשות, ולכן זה מעניין לראות פה את הדיונים ואת המחלוקות, למרות שזה רשות, אבל מקיימים את זה, מתייחסים לזה כ... שוב אני מזכיר את לשון המשנה ברורה, אינה אלא רשות, היא לא מברר לו מאנש, ומכל מקום ראוי להיזהר שלא לבטלה, לא לבטל לברכת שהחיינו, כי זה ברכה של תודה הודיה לקדוש ברוך הוא על, על החידושים. בית יוסף מביא פה הרבה מאוד ספקות, למשל, אולי נזכיר קודם כל, כתב רבינו מנוח, מסתבר דעל עשב המתחדש כגון הנחבק וכיוצא בו, אינו מברר שהרי פעמים שיכול להתקיים כל השנה, מה שאין כן בקרה, דלעת ובשאר פירות, פירות הארץ והארץ. וגם הרמה בדרך כמשה כתב, מעריב ויל כתב, דעין מברכים שהחיינו על ירק חדש, משום דעומד על הקרקע כל השנה ואינו ניכר בין חדש לישן. למעשה יש הרבה ירקות שבאמת לא קיימים, אמרתי שהיה זמנים שהוא לא היו מלפפונים, לא היה עגבניות, לא היה זה, כי היה חודשים ארוכים שהם לא גדלו, היום יש את כל הירקות, אבל פירות אדמה כמו מלון ואבטיח, גם את זה לפעמים מוצאים משווקים, אבל בכל אופן רואים שזה חידוש ועונת בקיץ, ודאי שיש מקשות אבטיחים פורחות בקיץ, אז למרות שברכתם בורא פרי האדמה ולכאורה הם עונים לשם של ירקות, בכל אופן זה פירות האדמה ועליהם בוודאי אם אוכל מחדש, בוודאי שאפשר וצריך לברך, שוב הכל רשות. דיון על, על כתוב בתרומת הדשן, אולי לפני כן, הדיון על בראייה ראשונה וראייה שנייה. הבית יוסף מזכיר כאן שאלה האם בראייה שנייה מברך או לא מברך, לא מברך בראייה ראשונה, אינו מברך בראייה שנייה, והגור כתב סברה זו וכתב שאינו נראה לסברה זו. גם בדרכי משה, ברמה מובא פה, מביא פה בסוף סעיף ג' אין לברר עד שנייה, ואם לא ברר בריאה שלה, יכול לברר בריאה שנייה. כלומר, מה פוסק שכן לברר בריאה שנייה? למעשה, המשנה ברורה אומר שאין לזה נפקמינה כל כך בימינו. מדוע? מאחר ואנחנו מברכים בעיקר על האכילה, אז אומר המשנה ברורה, כיוון הרי ענן נגין דהן מברכים על שעת אכילה, אף שראה כמה פעמים קודם. זאת אומרת, אם ראינו את הפרי הזה הרבה פעמים, אבל לא ברכנו עליו, מתי מברכים? באכילה. זאת אומרת שבראייה, גם אם לא ברכה בראייה הראשונה, מברך באכילה הראשונה, כן. השאלה היא, אם אכל פעם אחת ולא ברך, האם יכול לברך שאז המחלוקת עוברת מראייה לאכילה. אומר המשנה ברורה, אם לא ברך בשעת אכילה ראשונה, שוב לא יברר על אכילה שנייה, וכל שכן על אותה אכילה עצמה, אף שעדיין לא נתקל הפרי. כלומר, שוב, מביא את זה בשערצי, הוא מביא כמה דעות בעניין הזה. כן, אבל למעשה, אם כן, מי שלא ברר באכילה ראשונה, לא יברר באכילה שנייה. למרות, כפי שאמרתי, הברכה הזאת, לכאורה מה היה צריך להגיד בה? אפילו ספק ספק, הרי ברכה רשות. אז מה, תיכנס לספקות בגלל ברכת רשות? בכל אופן, הדיונים מתמידים. ועוד נקודה אחת שכתוב בתרומת הדשן, שמי שאכל ענבים חדשים, הוא ברך עליהם שריאנו, כשאשתה אחר כך תירוש, צריך לברר שנית. וכן, אם אכל, הוא מביא על מינים שונים, כל מין שונה, מברכים שהחיינו. אני, יש פה עריכות בבית יוסף, אולי נקרא אחר כך עוד משפט ממנו, אבל השולחן ערוך בסעיף ד' אומר, אם ברך על שהחיינו על שרזש, כי יאכל גינדש, חוזר ומברך שהחיינו, והם שני מיני גודגדניות וכו'. אז הרמב"ם מוסיף עוד כמה מילים לא מובנות שלנו, מה זה בדיוק הפירות, בכל אופן. בבאי ריטה מביא פירוט ארוך של... אפילו אינם חלוקים בשמם, הם חלוקים בטעמם, כמו תאנים לבנים או תאנים שחורים. שני מינים הם, לבוש. וכן כתב בתשובת מעריל, ואפילו שני מינים אגסים ותפוחים, שני מיני אגסים, שני מיני תפוחים, או אגוזים מברכים. מתי משה כתב, אפילו אם יש להם טעם אחד, כגון אדומות ושחורות, אבל טעם אחד, אבל אדום ושחור, שני מינים. וכן פסק בתשובת שבות יעקב, לברר שחיינו על קירשן שחורות ואדומות, על כל אחד בפני עצמו. כלומר, כל שינוי מחייב, מה זה מחייב? רשות. ובכל אופן, הפוסקים לא נמנעו מלומר. ובתשובת פנים מהירות, תקשה עליו, הנה איך בצריך עיון. זאת אומרת ש...
על שני מינים, גם המשנה ברורה מזכיר כאן שיוכל, רצה לומר, גינדש רצה לומר, אבל פי שכולם נכנסים תחת סוג מין אחד, מכל מקום כשני מינים לעניין זמן, כשתי סמכות הן. ואין במגן אברהם ובשירי האחרונים, אפילו אם אין חלוקים בשמן, אלא חלוקים בטעמם, כגון טענים לבנים או טענים שחורים, שני מינים הם, ויצא לבר על כל אחד ברכה שהחיינו, כשאין באין לפניו בבת אחת, כמובן מדגיש המשנה ברורה, ברכה שהחיינו אחת, יכולה לפתור הרבה מינים, ואם אנחנו מחזיקים הרבה מינים ביום העצמאות, היה לי גם אפרסק לפניי וגם נקטרינה לפניי, נו אפרסק ונקטרינה, שני מינים או לא שני מינים, שונים בטעמם, שונים במראם כאן, אז ודאי שצריך לברר, אבל היו לפניי שני מינים, אתם זוכרים, ברכתי שהחיינו בליל יום העצמאות, אז היו לפניי שניים, פתרתי את שני, כן, שני מיני אגסים, כן, ובביאור הגרם מפקפק בכל זה ודחה ראיותיהם, או משמע שדעתו דכיוון שבעצם הוא מין אחד, די במה שבירך בפעם ראשונה, וכן לספר מור קציעה, הביא בשם אביב החמצי, שכן זה ממש, ובסוף, שאף, באמת שירי עניינים נקראים מין אחד, מקום לקום נהיה מרכת שהחיינו די נתקן על השמחה שבלב, מסתבר די נתחדש לו לכל דבר שמחה בפני עצמו, וניחה פסק השכן ארוך. טוב, שאלה באמת האם לברך, כמו שאמרתי, על הפרסקים, הפרסקים ונקטרינו, זה טעם שונה וזה גם מראה שונה, אז בוודאי שזה שני מינים, אבל אם יש שני מינים תפוחים, או כמה סוגי תפוחים יש בה, תפוחים ירוקים, תפוחים אדומים, מענה וכל המון טוב, אז על כל אחד יברך, שיתכוון לפתור את כל מיני התפוחים בברכה אחת, מאחר ויש מחלוקת אחרונים בדבר הזה, בעזרת השם נזכה להתחיות ולהתקיים על...